שלום, אני הרב נועם ואני חייב לספר לכם על תהליך שעברתי שיכול להיות Game Changer אמיתי בכיתה שלכם ובבית הספר שלכם. אני מלמד משנה ואני גם מלמד גמרא כבר הרבה שנים. בכל שנה אני מתחיל מההתחלה, תוכנית חדשה, חומר חדש, אבל התחושה אותה תחושה, שזה לא נבנה, שזה לא מתקדם. התלמידים שלנו תלויים בנו, הם לא לומדים ללמוד, הם לומדים להקשיב. אין להם כלים להבין לבד את המשנה או את הסוגיה, וגם כשמנסים אין משוב ואין ביטחון. וגם לנו, המורים, אין דרך לעקוב באמת. אנחנו מנסים לנחש, לפי הבעת פנים, לפי חצי סיכום. ובניהול, אין מדידה, אין גרף התקדמות. כל שנה התחלה מחדש, ובין המשנה לגמרא פער גדול, בלי גשר. אולי הבעיה היא לא בהם, אולי זו פשוט השיטה. את הפער הזה בדיוק הסביבה הדיגיטלית, משנה וגמרא מקוונת, מבית גמרא ברורה, באה למלא. זו לא עוד תוכנית, זו לא עוד מסכת, זו דרך ללמד גם גמרא, גם משנה, כל אחד מהיסוד שלב אחרי שלב. מה זה אומר? שכל שורה בגמרא או במשנה מגיעה עם שאלה מכוונת, עם תרגול לפיצוח הקומדת למשנה, והשקלא וטריא לגמרא. המשוב מיידי. המורה רואה את כל התמונה, והמנהל מקבל גרף, מדידה, תהליך מצטבר. פתאום, תלמיד שלא העז לשאול, עונה ראשון. תלמיד שלא הבין, מסביר לחבר. ואני מלווה, לא נושא עליי את כל הכיתה. תלמידים לא צריכים רק לדעת, הם צריכים להבין. מורים לא צריכים לשחוק את עצמם, הם צריכים שיטה. ומנהלים לא צריכים לנחש. הם צריכים גישה אחידה, כלל בית ספרית, לכל מקצועות התושב"ע הנלמדים בבית הספר. מדדים, תהליך, בנייה. הסביבה הדיגיטלית משנה וגמרא מקוונת מבית גמרא ברורה. גישה אחידה, כלל בית ספרית למשנה וגמרא. תהליך שלם בשיטה אחת. אפשר להתחיל בהטמעה מדורגת, לפי הקצב ולפי הצרכים של בית הספר שלכם. בואו לראות איך זה נראה. בואו לראות איך זה עובד.